רוני, מה קורה? איזה כיף שהבאת את אופי, מה נשמע יפה? איך ידעתי שהיא גם תמות עליך? היי רוני. מה העניינים מורי? היי טום טום, אני גם מתה על יוגה. זה סבבה שנשאיר את אופי במלון בינתיים, נכון? כן, כן, בטח, למה לא? גם שאול ממש ישמח. מעולה. טוב, רוני, אז בא לך ל... נשנש משהו? תמיד. פצצה, מתוק או מלוח? פותחים במתוק, חותכים למלוח, ואז... חוזרים למתוק, בול. וואי, איזה קטע. אני גם מתה על משחק מילים הזה של מתוק, מלוח, מתוק, מתוק, מלוח, מתוק, מתוק. אני אומר, ניתן חצי שעה לאפליקציה, ואז נצא להפסקה, זה הכי טוב. מעולה. טוב, אני רוצה לדבר על העיצוב. אפשר לעשות שהדבר הקופץ פה יהיה בצבע אדום? ברור, ברור, אוקיי, זה מעולה. אדום זה מהמם. וואי, הבאת לנו עוגיות ושתייה, איזה אלופה, תודה. כן, בטח, מה, זוג מהמם כמוכם, אני לא אפנק. תודה, אורי, איזה חמודה. תגידו, אם אני כבר פה, בא לכם שנעשה משהו, נשחק, משהו כיף? אחלה רעיון, אנחנו פשוט מסיימים פה משהו על האפליקציה ונבוא, טוב? סבבה, אז אני אחכה פה בינתיים. זה פשוט אפליקציה סודית, אז כאילו... הבנתי. אני אשמור על זה בסוד. תמשיכו. זה כאילו מהסודות האלה שרק שניים צריכים לדעת, והשלישי הוא כמו הגלגל הזה שלא צריך לדעת, שצריך להתגלגל לכם מהחדר. אני מתגלגלת. ביי, הלכתי. נפלה הידית של הדלת. אל תדאגו, אני אסתדר לכם אותה. בינתיים תהנו מהביחד שלכם. תאכלו משהו. יש לכם עוד זמן עד ההפסקה. זהו. תיקנתי את הידית. הייתם פה 6 שעות, אני ממש מצטערת שזה לקח זמן, זה עבודה ממש קשה, אבל זהו, משוחרר. מה? אשכרה, עשית את זה? טוב, תכלס גם אני הייתי עושה ככה אם מישהו היה מנסה לקחת לי את הקרמבו, אז בסדר, לגיטימי. אל תגיד לי שגם אתה אוהב קרמבויים. יותר מכור. איזה פסה של העונה שלהם עכשיו, אה? הייתי נותנת הכל בשביל קרמבו עכשיו. בגלל. וואו, אתם בסדר. כן, אנחנו אחלה. סידרתי לכם את הידית. למה, קרה לה משהו? מה? כן, היא נפלה, היא התרסקה, היא איבדה הכרה בזמן שאתם הייתם פה 6 שעות תקועים בחדר, אם לא שמתם לב. 6 שעות? בוא'נה, הזמן אף שנהנים, אה? כן. מה זה אף? כמו אש קטן שאף. יאללה, ביי. וואלה, קרמבו אחד ישן מהמדף. תמיד אפשר לסמוך על איציק שיהיו לו קרמבו עם פגי תוקף. זהו זה. רוני ורויה עומדים להבין סופית שהם פשוט לא מתאימים. אז מה התוכנית, קפיטן? טום טום, אם היו אומרים לך שנשאר ארבונזו אחרון בקופסה, ואני או רויה חוטפים לך אותו, מה היית עושה? זה פשוט מאוד. זה היה הבונזו האחרון שהייתם אוכלים בחיים שלכם. בדיוק כמו שחשבתי. תוכנית פשוטה ומעולה. יש! אני לא מבינה שזה עובד! יש! יואו! מה קרה? אפליקציה עובדת. אפשר להתחיל להשתמש בה. וואו! איזה מוכשרים ומדהימים אתם! כל הכבוד, אני גאה בכם. הורסים שכמותכם. תראו מה הבאתי לכם. יש רק אחד. אבל אני בטוחה שזוג מושלם כמוכם יוכל להסתדר. מקסימום אחד יוותר. אני תקרן, בוא. אני לא מאמין שאתה אוהב את העוגיה. אני לא מאמינה שאתה אוהב את הקרם, איזה מין בן אדם אתה? בן אדם שאת חולה עליו? פלוס פלוס. טוב, בוא ננסה את זה.